איך יום העבודה שלי נראה? וואי, איך אני חולה על העבודה הזאת. לקום מוקדם בבוקר, לנסוע בכבישים הריקים, רק אני והרדיו. אבל שלא תטעו, לא הכל דיזל בנזין. גם אני, עם כל הוותק והניסיון שלי, טועה מדי פעם. לפעמים, אחרי שעות של נסיעה ואחרי שכבר התחלתי בפריקת מכלית הדלק בתחנה, אני מגלה שזה בכלל לא התחנה הנכונה. אזור התעשייה? מי חשב לתת את אותן כתובות גם בעיר וגם באזור התעשייה? פעם, בלי שאפילו שמתי לב, מילאתי מכל של סולר בבנזין והפוך. וואי. בואו נגיד שזה לא מסוג הקוקטיילים שאני אוהב. חוץ מזה, יש עוד הרבה דברים אחרים שיכולים להשתבש. כבר שמעתי על מקרים של תעודות משלוח שמתעופפות ברוח, או מכליות שלא מצליחות לחשב את כמויות הדלק שנשארו במיכל. אבל מאז שהתקינו לי את מערכת ג'ופיטר, אי אפשר לטעות. המערכת של ג'ופיטר מציגה את היעד באופן מדויק, מאפשרת את ניתוב המיכלית ונועלת את פתחי הדלק עד להגעה אל היעד. חוץ מזה, עכשיו אפשר לקבוע אילו תאי דלק ייפתחו ובאיזה סדר כדי למנוע טעות וערבוב דלקים. המערכת הממוחשבת של ג'ופיטר מאפשרת גם מעקב אחרי כמות הדלק שאני מוביל, הסוגים, ומתעדת את כמויות הדלק הנפרקות בכל תחנה. וזהו, אין יותר ניירת. עכשיו הכל נעשה באופן דיגיטלי ובטוח. כל אלה במערכת אחת שעוזרת לי לעבור כל יום עם ראש שקט. וואלה, ממליץ. Jupiter. Monitoring every drop.